עדי לא טוב נראה לי. עבדי ישחטו אותנו. גם מימין ישחטו אותנו, אנחנו בוקסיגובה. אבל פחות. טוב. אתם רוצים לראות את השנים? מה הדיבור? כן, תן פה טריל של השנים, עד שנגיע לוואדי. מה אופיר? לא, הייתי מישהו רץ בורח. אין לי ישן אתמר. זה היה נזרוק. הורדתי אחד. נייס. הם למעלה, הם בסיס גובה, מעלינו. יש להם מישהו אש? שרפתי את כל הגבעה. יש! נייס. יפה. זה בסדר? זהרו, יש...